כן, ונשיא ארצות הברית ביידן מתייחס בלילה כאמור לאפשרות, כמו שגיל הסביר, להפוגה כדי להוציא את מה שהוא הגדיר אסירים בעזה. אחר כך הוא הבהיר שמדובר בחטופים. במהלך האירוע הזה אחת המשתתפות מפריעה לו ודורשת הפסקת אש ברצועת עזה. Mr. President, if you care about Jewish people, as a rabbi, I need you to call for a ceasefire right now. No, נריה? כן, עומר, אז אנחנו מדברים על אירוע שבו ביידן מדבר. בעצם צריך לשים את הדברים בקונטקסט. זה אירוע במסגרת קמפיין הבחירות שלו שהוא עורך, ושם בין היתר יש התפרצות מהקהל של אישה יהודייה, כפי הנראה, שצועקת לעברו על המצב בעזה, קריאות פרו-פלסטיניות, על כך שצריך הפסקת אש. ביידן באותו אירוע מדבר על הפסקה. הוא לא מגדיר את זה כהפסקה.